כך אומרים בתור שלא לשמוע בא לשמוע. שלא לשמוע נקמלת לקבל. לשמוע נקמלת להשפיע. אומרים, אנשים צריכים להתחיל עבודה במנת לקבל, משום שהמנת להשפיע לא יכולים, ורוצים שהשכר שלהם יהיה, כי יבואו לשמוע. וזה מה אתה שואל. אז אני אבין. איך אפשר שבן אדם יקבע את השכר שלו, שהוא באמת ירצה, זה כל המד עבודה, מה שלא נוח לגוף. מבקשים לשם שייתן רצון שכן ירצה. מי יכול לתת? יכול לתת הרצון הזה רק הבורא, וזה אנחנו מבקשים. ביתן בלבני בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמוד, לשמוע ולעשות כל תיבתם תורתך באהבה, לא בקביעה. זה מבקשים. כל הטבע זה רצון לקבל, זאת אומרת, רצון לקבל הנאה. כן. אני לא תופס איך בכלל אפילו אפשר להיות באופן אמיתי בקשה כזו. יש הנאה ויש הנאה. יש הנאה מקבלה, זה לא טוב. הנה משפיעה זה כן טוב. מדוע? אומרים הרבה במדותיו, אמר הוא רחם את התורה. כמו שהבורא משפיע, יש לה הנה או אין לה הנה בזה שמשפיעה? לכן אנחנו גם כן רוצים שמתי שאנחנו נשפיע, היא לה הנה. אם משפיעים אין לה הנה, אין השתב את הצורה. מה זה דבקו שתב את הצורה, לא יש הנאה שמשפיעה, ולנו יש איסור שאנחנו רואים שצריכים להשפיע. כי מה אנו מבקשים? ביתן ולבין אהבה, בזה שמשפיעים כמו שיש לך. אחרת אין את השתב את הצורה. מטעם השתב את הצורה מבקשים את זה? שיהיה השתב את הצורה? כן. רק מטעם מה? מטעם שיהיה אפשר להשפיע. בלי הנאה אני לא יכול להשפיע. אבל של מה צריכים להשפיע? אז אומר לך, מטעם משתב את הצורה, רוצים דבקות, בשביל זה רוצים להשפיע. צריך לך בשביל מה? מה הסיבה? איך? אומרים לנותנו סגילות במעשים טובים, ולכוון גם כן. את זה להמשיך, וזה נקרא אהבת השם. יכול להיות אהבה בלי הנאה? יש מציאות כזאת? אין מציאות כזאת.